טריק איך נגרום למטבע ליפול לתוך כוס. בפעם הבאה שמישהו שאתם מכירים יוצא לבלות בפאב, בקשו ממנו שיביא לכם תחתית של כוס בירה, הנקראת דוליס. בנוסף תצטרכו לטריק הזה סיגריה, ואני מקווה מאוד שאין לכם את הדבר המגיל הזה בבית. סליחה, אבל אתם יודעים, זה כל כך לא בריא, ובכל זאת בוודאי תתקלו באנשים מעשנים. אם לא אמא, אבא, אז יש דוד, שכן, מורה, בקשו סיגריה והסבירו לו לשם מה אתם צריכים אותה כמובן. מה צריך? כוס, תחתית קשיחה מקרטון, דוליס, סיגריה ומטבע. הניחו בקצה השולחן כוס, ובנו עליה מגדל. תחילה הניחו את הדוליס, עליה העמידו סיגריה, ובקצה הסיגריה הניחו בזהירות מטבע. כעת ספרו לנוכחים שאתם יכולים להכניס את המטבע אל תוך הכוס מבלי לגעת במגדל או במטבע. נשפו על תחתית הכוס מלמטה בחוזקה, התחתית תעוף והמטבע בשל כובדו ייפול הישר אל תוך הכוס. וזה בדוק. כמה מקסים, ככה מפתיע.